בית קרן קיימת לישראל בתל אביב, אולם האספות. במקום זה נולדה למעשה מדינת ישראל. כאן התרחשו צירי הלידה. כאן התווכחו נציגי העם היהודי, האם להכריז על מדינה יהודית עם סיום המנדט בארץ, או להיכנע ללחצי העולם ולהמתין. כאן דפק דוד בן גוריון על השולחן בישיבת מועצת העם. כאן דיווחה גולדה מאיר שהמלך אבדאללה מצטרף לשאר ארצות ערב והתקוף את המדינה הצעירה עם היווסדה. כאן סיפר משה שרת, ארצות הברית לא תתמוך בהכרזה על מדינה מיד עם יציאת הבריטים, היא מבקשת לחכות ולייסד שלטון נאמנות. ולמרות כל זאת, כאן החליטו נציגי העם. כאן ניסחו את פקודת יסוד המדינה. כאן אישרו את הנוסח הסופי של מגילת העצמאות. כאן קבעו, נכריז על הקמת מדינה יהודית. ושמה יהיה ישראל. ובלב רוטט, ביום ה' באייר תשח, מביתה של קרן קיימת לישראל, שציירה את פניה של המדינה שבדרך, שישבה ונטעה ובנתה את הבסיס להקמתה, יצאו המייסדים אל טקס ההכרזה. מזל טוב, המדינה היהודית נולדה.